יש מקומות שהם הרבה יותר מנוף יפה. הם בית, הם קהילה, הם מקור פרנסה של אלפי משפחות. במשך שנים הצימרים בגליל המערבי אירחו אנשים מכל הארץ והפכו את התיירות ללב הפועם של האזור. ואז הכל נעצר. מלחמה אילצה משפחות להתפנות מבתיהן, הצימרים נותרו ריקים, ההזמנות בוטלו והעתיד הפך לא ברור. גם כשהיה נדמה שאפשר להתחיל לחזור לשגרה, המציאות שוב השתנתה. אבל בעלי הצימרים לא ויתרו. זה קצת קשה לי לוותר, החודשיים האחרונים די שברו אותי, אבל אין לי את האופציה לוותר. לא הפעלנו אותנו, אנחנו לא מפונים, אנחנו נשארים פה. לא היה לנו שום שמץ של מחשבה כזו. היה רגע שחשבתם לוותר? כן, הרבה רגעים, בפינוי בעיקר. מין תחושה כזו שזה לא הולך לשום מקום, ובאמת, היו באמת מחשבות לסגור את המקום, אחרי 20 שנה של עבודה. כל העניין של האורחים פשוט נפסק, והייתה תקופה של דיכאון. כל המלחמה גרמה לחוסר ודאות מתמשך, ומעליתי שאלות כלליות, האם אפשר להמשיך כאן לחיות? מתוך המשבר הזה נולד שיתוף פעולה מיוחד. ג'וינט ישראל, יחד עם מועצה אזורית מעלה יוסף, גייסו תורמים ויצאו לדרך עם מטרה אחת, לעזור לבעלי הצימרים לעמוד מחדש על הרגליים. יחד עם צוות קונטרסט, אנשי מקצוע ומתנדבים, החלה עבודה שנגעה בעשרות משפחות ברחבי הגליל. חשבנו איך אנחנו תוקפים את הדבר הזה, כשהרעיון הוא שמאחורי כל צימר זה לא רק עסק, זה משפחה, זה חלום. חברת קונטרסט נרתמה לאירוע הזה, הרגשתי את כל עוצמת הלב שלהם, את החדשנות, את העיצוב, את השיווק. הייתה תחושה שהם קצת נשארו פה לבד בצפון, לתת לאנשים תחושה שאנחנו יחד איתם. אנשים אחרים, נקרא מלח הארץ, באמת, רק רוצים לחיות ורוצים לתרום, ואנחנו שם, זה מה שמעניין אותנו. ראינו איך אנחנו לוקחים צימר שהוא היה נטוש כולו, ראינו איך בעל הצימר פתאום בשנייה אחת חוזר לו האור לעיניים. אני מרגישה שאנחנו פה בזמן הנכון, שהמקום הזה יש תחושה של תקווה. כלל חברת קונטרסט עמדה ונתנה תמיכה, אם זה ברמה השיווקית, אם זה ברמה הלוגיסטית. כולם בלי יוצא מן הכלל לקחו חלק בפרויקט הזה. המלחמה זימנה איתה בתוך המשבר הגדול גם הזדמנויות. הג'וינט אמר, יש לנו רעיון איך לעשות את זה, לא יכולה לחכות לראות כבר את התוצאה. מאחורי כל צימר עמד סיפור אחר, אבל לכולם הייתה אותה תקווה, לפתוח שוב את הדלת לאורחים. במשך שבועות ארוכים עבדו צוותי הפרויקט כדי לחדש, לעצב ולהעניק לכל מקום את ההזדמנות להתחיל מחדש. אני הייתי רוצה שהאורחים ירגישו שחיכו להם, כי בעצם האנשים פה בצפון, הם באמת, הם מחכים לזה. הם אוהבים לארח, זה מה שהם אוהבים לעשות, הם לא סתם בדבר הזה. קודם כל ראיתי התרגשות, ראיתי ניצוץ כזה חדש של התחלה. עשינו סיורים מקדימים של כל הצימרים, ועשינו ממש תמונות, צילומים, רשימה של מה כל צימר צריך. זה ממש כמו הפתעה, וזה מרגיש לי באמת כמו חוויה באמת טובה עבורם, לפתוח דלת חדשה, להתחיל את הדרך הזאת בטוב, וברגל ימין. הבנו שהם פשוט צריכים את העזרה שלנו, גם מבחינת הרוח וגם מבחינה מעשית. יש פה סיפורים שנגעו לי ללב, אז מאוד מאוד התרגשתי, ואני שמחה שלקחתי חלק בזה. לפעמים השינוי מתחיל ברהיט חדש, לפעמים הוא מתחיל בחדר מחודש, אבל הרבה יותר מזה הוא מתחיל ברגע שמישהו מאמין בך. עבור בעלי הצימרים הפרויקט הזה היה הרבה מעבר לשדרוג. הוא היה תזכורת שהם לא לבד. התרגשתי, הייתי עם דמעות בעיניים, להבין ולראות שיש אנשים שפינו את היום שלהם ונסעו את כל הדרך עד אלינו. זה היה מאוד מרגש, מאוד. אני הייתי בצנחנים, עושים הרבה מסעות, ותמיד היינו נותנים פוש אחד לשני בעלייה, ואתם עכשיו נותנים לנו פוש, ואנחנו ממש צריכים את זה. אני חושב שלא מגיע לי, לא עשיתי שום דבר שאתם תרעיפו עליי את הפינוקים האלה. כמו שאמרתי, א', אני מודה ומוקירה את המתנה. זה מרגש לקבל רוח גבית. הרגשנו שחושבים עלינו, לא משנה מה הביאו בפנים, האמת, אמרנו העיקר שחושבים עלינו, אז זה נותן קצת העידוד. וואו, אני קודם כל התרגשתי ברמות, וראשית זה לא ברור מאליו בכלל, וכל המתנות, היינו בשוק. זה נותן אוויר, תקווה, כאילו זה, הנה, עוד צעד קטן, עוד רגע אנשים יבואו, וזה נותן לי רגע לצייר איזשהו דמיון שאליו אני מייחלת. התרגשות עצומה. זה פתאום גרם לי להגיד, וואלה, זה יקרה, זה יהיה, נחזור לעבוד. השדרוג הזה הוא משמעותי.
הוא נותן תקווה. אבל בעיקר להרגיש שאנחנו עטופים ושאנחנו לא לבד ושרואים אותנו ושאנחנו חלק. זה פשוט שימח אותנו לראות איך דואגים לאנשי הצפון ולשדרג אותם ולקדם להם את העסקים. זה נורא חשוב. פה הצפון אומנם סבל הכי הרבה שיכול להיות, אין ספק. מ-7 לאוקטובר ועד לפני ימים בודדים, נכון שלא היה שקט, אבל אני חושב שצה"ל, אז העבודה הכי טובה שיכולה להיות בלבנון, ואנחנו צריכים להראות לצד השני שאנחנו לא מפחדים, צריכים לבוא ולגור פה ולטייל פה. יש לנו את המקום הכי יפה בארץ לטייל בו, ותנצלו את זה, יש שקט, ואני אומר לכם שיש שקט להרבה הרבה הרבה שנים. אני חושב שנעשה העבודה, נעשתה הכי טובה שיכולה להיות. ותבואו, תעודדו, תבקרו ולא תפסידו. תודה לכולם. הסיפור הזה עדיין נכתב, התיירות חוזרת, הצפון מתחדש, והאנשים שבחרו להישאר כאן ממשיכים לפתוח את הדלת, עם אותו הלב, אותה אהבה ואותה תקווה. בואו לצפון, אנחנו מחכים לכם.